הפעם הראשונה בה הבחנתי בך הייתה כשנולדה לי אחות. אתמול בלילה נולדה לי אחות. מאותו יום למדתי אותך בעל פה. להפסקת 10 אתה מביא פיתה עם שוקולד השחר, לפעמים בעונה מורחים לך אבוקדו. אני מוצא תירוצים לצאת מהבית כל יום שני ברבע לחמש, כי זו השעה הבאה אתה חוזר מחוק הדורסל. אולי במקרה תבחין בי. הפעם הראשונה בקראת בשמי הייתה בפורים של שנת 91. התחפשת לחדר אטום. ניקי, אני צריך פיפי. במשך ימים קולך המשיך להדהד לי בראש. בגיל בו בנים עדיין לא אהבו בנות, קיוויתי שלפחות תעדיף אותי מכולן. אפילו שאני לא טובה בספורט, ולא ממש יפה. אני מאחלת לה שתתנהג יפה להורים, שתצליח בלימודים, וגם עם בנים, ושתהיה חברה טובה. אחר כך באו רגעים בהם ידעתי שאשיג אותך. כשהמבטים שלנו הצטלבו והפנים שלך הפכו סמוקות, בהיתי בהם, לבדוק אם נוסף לך נמש חדש. גם בזיכרונות הכי גרועים שלי, כמו אז שקיבלתי מחזור במחנה של הנוער העובד, הג'ינס הדהוי ושירים שבקעו מהווקמן שלך, הותירו סימנים. כל זיכרונותיי שזורים בך. אני מסוגלת לשבת מול הבית שלך שעות, כי אולי תעבור. אולי נשב כמה רגעים ביחד. אולי הברך שלך תיגע בטעות בברך שלי. אולי תגיד משהו. אני אצחק את הצחוק הטיפשי שלי. אחר כך נשתוק כמה זמן, ובסוף תמצא איזה תירוץ ללכת. אבל בלילה אני משיבה אותך אליי. אני נועלת את החדר כדי שלא תברח. אני מקווה שאולי הפעם תותיר את הריח שלך במיטה שלי, בסדין, שיהיה לי עוד משהו ממך. אולי אני צריכה להשאיר דברים מאחוריי. אולי אני לא יכולה להחזיק בך בכוח. בינתיים, רק עוד קצת.